מעבדה מספר 8 מדברת על מודלים של קלסיפיקציה. מה זה מודל של קלסיפיקציה? אז בואו ניכנס למחברת ונדבר על ההבדל בין קלסיפיקציה לבין מה שעשינו עד עכשיו, שזה מודל של ליניאר רגרשן. תלחצו בבקשה על המחברת, נדבר על קלסיפיקיישן. שימו לב לא לעבוד על המחברת המקורית, תעשו סייב וקופי. מי שרוצה לפתוח את הפתרון במקביל מוזמן לעשות זאת, זה חוברת מספר 9. אני כבר אומר, אני גם עושה את זאת במסך השני, שנראה שאני לא מפספס שום דבר. אז תראו, קלסיפיקיישן. מה זה בעיה של קלסיפיקציה? זה יכול להיות שני דברים. יכול להיות שהקלסיפיקציה היא קלסיפיקציה בינארית, כלומר, לדוגמה, האם דגימת רוק נגועה בנגיף הקורונה או לא? זה בינארי, זה כן או לא, נכון? האם איזשהו לקוח שנכנס לחנות יקנה מוצר או לא יקנה אותו? אז יקנה או לא יקנה, 0 או 1. והיא יכולה להיות מה שנקרא קלסיפיקציה שהיא מולטי קלאס. מולטי קלאס זה אומר שיש יותר משתי אפשרויות. למשל, לאיזה מפלגה או אדם כלשהו יצביע, ליכוד, כחול לבן, או יהדות התורה, אני לא יודע מה שלא יהיה. בסדר? אז אלה בעיות קלסיפיקציה. למה הן שונות ממה שעשינו עד עכשיו? כי ה-Y שלנו, המשתנה התלוי שהיה לנו עד עכשיו, הוא היה רציף. תחשבו שעד עכשיו, ניסינו לנבא משהו כמו מחיר או מייל פר גלון או צריכת דלק של רכב, אז זה לא משהו שהוא שחור לבן או שחור לבן כתום צהוב ירוק, הוא לא קטגוריאלי, אני לא יכול לעשות איזה לתת לו איזשהו קלאס, לתת לו איזשהו קטגוריה כלשהו, זה איזה טווח ערכים שאני צריך לנחש את המחיר מתוך טווח ערכים של בין 100,000 ל-500,000, נגיד. אוקיי, אז אלה בעיות שהן בעיות שמתאימות ל-linear regression, כי אני מנסה למצוא איזה קו ישר על טווח ערכים רציף. לעומת זאת פה, אנחנו לא מנסים למצוא איזשהו ערך רציף, אלא להגיד שחור לבן, כן או לא. בסדר? ואז זה המודל שאנחנו נעבוד עליו היום. מודל של קלסיפיקציה. אז הבנו מהי בעיית הקלסיפיקציה. בואו נסתכל על דאטה סט, ובאמצעותו נלמד איך עושים, איך מייצרים מודל של קלסיפיקציה, ו... אני רק אסגור את זה, שלא יהיה לי פה בעיות. ונתחיל בזה שקודם כל בכוונה בחרתי דאטה סט שכבר עבדנו עליו, כדי שלא נצטרך לחזור מה זה כל דבר, מה כל אחד מהעמודות אומרת. זה הטיטניק. אז מה אני יכול לנבא בטיטניק? בהינתן נתונים מסוימים, כן? אני אבחר פיצ'רים מסוימים. האם נוסע של הטיטניק שורד או לא שורד את ההתנגשות בקרחון המפורסמת. בסדר? אז האחד שלי אומר שרד, אומרים survivor. אחד שרד, אפס לא שרד. זה מה שאני רוצה לנבא. רוצה לנבא שרד או לא שרד. בואו נזכר איך בנויה הטיטניק. לא הספינה אלא הדאטה סט. אז יש לנו 20 עמודות. 1309 שורות, כלומר 1309 נושאים. מבחינת ננים,
יש לנו, אתם זוכרים, היה לנו 418 בסווייבט, וכבר עשינו את כל הקטע של לטפל בננים על הדאטה סט, ולהוריד כל מיני עמודות שהן חוזרות על עצמם וכן הלאה וכן הלאה. אז כל זה נעשה פה כבר. אני לא יחזור על זה, דופליקט, וכל אלה כבר עשינו. ויש פה גם קצת שיטינג, כי הורדתי יותר ממה שהייתי צריך להוריד, רק כדי שיהיה לנו יותר נוח לעבוד. בסדר? עשיתי פה קוד, הרצתי פה קוד שמקווץ לנו את הטבלה, בכוונה תחילה עשיתי את זה. לא, אי אפשר ללמוד מהקוד הזה שום דבר. מה שכן יצרתי זה טבלה שאין בננים, שאפשר לעבוד עליה. דרך הטבלה הזאת אנחנו נלמד איך להריץ מודל של קלסיפיקיישן, ועל הדרך גם נטפל בנושאים שעדיין לא טיפלנו בהם. אני אגיע לזה עוד רגע ואני אזכיר לכם. אבל מה שכן עשיתי זה לעצור באמצע הדרך, כי לא רציתי לעשות יותר מדי, אני כן רוצה לבצע איזושהי חזרה על data pre-processing. נעשה את זה פה, בחלק של ה-more data pre-processing. אז חלק ראשון עשיתי, את העיקרי עשיתי, עכשיו אני רוצה לדבר קצת על דברים שחשוב לעשות למודל ודברים שאנשים נתקלים בהם יום יום. כאילו אתם חושבים שאני ממציא לכם פה תרגילים בלי היגיון, אבל יש היגיון בכל דבר שאנחנו נעשה עכשיו. אני רואה את זה, נגיד, אתם, חבר'ה של כלכלה גם עושים את הקורס הזה איתי, והם צריכים לעשות פרויקט בכלכלה, והקורס הזה הוא מהווה חלק עיקרי מאוד בפרויקט שלהם. כלומר, הפעולות האלה שאנחנו נעשה עכשיו, הם עושים על דאטה אמיתי. אז שימו לב איך אני עובד עכשיו. אני מנסה, אני מסתכל על הדאטה שלי, ואני מנסה להפוך אותו ליותר קרי על ידי מודל מתמטי. כלומר, אנחנו כאנשים, כשאנחנו מסתכלים על דאטה, אנחנו יכולים לקרוא ולהוציא ממנו תובנות בצורה שונה מאשר אם היה מדובר באיזושהי נוסחה מתמטית. בראש ובראשונה, סליחה, אנחנו יודעים ש... סטרינגים נגיד זה משהו שמחשב לא יודע להשתמש בו, אז את הסקס הזה, המודעה הזאת שהיא סטרינגית, אני ארצה להעיף, את האמברט שהיא גם סטרינגית, אני גם ארצה להעיף, ועוד כמה דברים על הדרך, נגיע להם לאט לאט. בנוסף, אני רוצה להכניס תובנות נוספות לטבלה, שלא באות לידי ביטוי בדאטה בצורה שהוא מונגש ככה, כרגע. למשל, אני יודע ממחקר שעשיתי שיש השפעה אם הנוסע שרד או לא שרד כתוצאה מאותו ילד. נכון? כי כשהם מצילים מספינה טובעת או מכל אסון שהוא, מעדיפים נשים וילדים קודם. מכירים את זה? זה לא המצאה שלי, נכון? כן. אז נגיד את עמודת הסקס שהיא נותנת לי רק חלוקה לנשים וגברים, הייתי מעדיף שתיתן לי חלוקה נוספת גם לילדים. כלומר שבעמודה הזאת היא כבר לא תהיה עמודת הסקס, היא תהיה עמודת ה... אני לא יודע, עמודת הסטטוס או משהו כזה, ויהיה בה מייל, פימייל וגם צ'יילד. ואת זה נעשה. אז לא סטטוס אלא פאמילי, כאילו מה, מי מהפאמילי הוא... אתם רגע, שנייה אחת, אני עשיתי את זה. בוא נעשה את זה. נעשה את זה פה. קצת קפצתי, עשיתי את שאלה לא נכונה, בסדר הלא נכון. לא נורא. בוא נעשה את זה פה, אני אשאיר לזה מקום. הנה, עשיתי מקום. אז זה מה שאני רוצה. נתעלם רק מזה. אז את עמודת הסקס אני רוצה להפוך למייל, פימייל וצ'יילד. איך כדאי לי לעשות את זה?
כלומר, אני מסתכל, על מה אני אסתכל? אני אסתכל על הגיל, נכון? אז בואו נגיד שאם הגיל הוא קטן שווה ל-16, קטן שווה ל-16, אז מדובר בילד ולא מדובר ב... ולא מעניין אותי זכר או נקבה. למישהו יש רעיון איך לעשות את זה? בקוד? אתה אומר לו, אם age קטן מ-16, אז תלך לסקס, כאילו ל-df.sex, ותשנה, יש לך את האפשרות של שינוי על ידי מילון, לא? לא? מילון יודע לקחת ערך אחד ולהפוך אותו לערך אחר. זה לא מה שאני רוצה לעשות. כי אני לא רוצה לקחת מייל ולהפוך אותו ל-child, לפי מייל ולהפוך אותו ל-child. אתה רוצה להוסיף את ה-if, ה-if. מה זה if? אין לנו if ב... זה... איך? אייקון, משהו. אתה עושה age קטן שווה ל-16, ואז מצרף לעמודה החדשה, לא? לוק, לוק, לוק. איילוק. נקודה לוק. לא איילוק, אלא לוק. לוק. בוא נלך על העמודה הזאת. זה ללכת לנקודה סקס. ולוק זה אומר בכל אחד מהמיקומים, נשים איזה תנאי. והתנאי אומר מה? איפה שבמיקום שהטיטניק תהיה. נקודה מה? אייג'. כן, האייג' קטן שווה ל-16. מה אני אקבל כשאני מריץ את השורה הזאת? תראו, אני מקבל את השורות, אתם רואים מספר 8 נגיד? אני רואה שזה, שהגיל קטן מ-16. בואו נסתכל שנייה, אם אני אריץ פה, בואו נריץ לפני כן. Titanic DF, נקודה head, נריץ 20 שורות, שנוכל לראות קצת יותר. אז פה כתוב ששורה מספר 8 זה ילד. זה צריך להיות ילד, זה כתוב פימל, אבל אני רוצה לשנות את זה לילד. 2, 3, 4, 5, 7, 8. איפה זה? הגיל, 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 הנה פה. שנתיים. אתם רואים? שנתיים. זה מייל, אבל זה ילד קטן, הוא בן שנתיים. אני רוצה שיהיה כתוב פה ילד, שלא יהיה כתוב פה מייל. איפה עוד? הנה, ב-10 זה פימייל. בואו נראה, 10 פימייל. אבל זאת בחורה בת 14, אז אנחנו לא רוצים להגיד בחורה בת 14, אלא ילדה, ילד, בסדר? זה מה שמעניין אותי. כי הרי כשיבואו להציל אותה, או להציל את הנושאים, יעדיפו אותה. אז איך אני משנה את השורות האלה, את הערך מייל, פימייל, מייל, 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 בצ'ייל? בואו פשוט נגיד שווה צ'ייל. עכשיו בואו נסתכל על מה קרה, אני אריד שוב את ההד, תראו את הצ'יילד הזה שנדחף לנו פה, כל אחד, נגיד אמרנו שורה 8, אז הנה 8, זה ילד, למה ילד? כי הגיל שלו בן שנתיים. ילד, גיל 14, 4, 14 זה גם צ'יילד, הנה פה גם שנתיים, ויש עוד הרבה, אבל הצלחנו לעשות את זה, מעולה, אז זה הדבר הראשון שאני ארצה לעשות. הדבר הבא זה להסתכל שנייה על הטבלה, שוב, על העמודות האלה, SIB, SP ו-PARCH. עכשיו, SIB, SP זה אומר, זה קיצור של Sibling Spouse. איך אני יודע? אני הסתכלתי פה, בסדר? אני כבר אומר לכם, זה פה. נגיד, הנה, SIB, SP זה מספר ה... אחים או בני זוג שיש לנו ביחד לאותו נוסע בטיטניק. ומה זה PARCH? זה parent children, מספר ההורים והילדים שיש לאותו נוסע בטיטניק. על הסיפון ביחד. אז מה שאנחנו נרצה לעשות זה להגיע ל...
לצמצם את שתי העמודות האלה, אני לא ארצה אותן יותר, אני ארצה בסך הכל להפוך את, את כל העניין הזה של כמה יש, זה פחות מעניין אותי כמה יש, כמה בני משפחה מאותה, לאותו נושא יש, אלא האם יש לו בני משפחה או אין לו בני משפחה. בסדר? כי זה מה שמעניין את המודל. המודל לא אכפת לו אם יש 5 או יש 10 בני משפחה. הוא לא יעדיף לנבא בצורה אחרת, בעקבות זה שיש יותר בני משפחה לדוגמה, או פחות. הוא רק רוצה לדעת אם יש או אין בני משפחה. אז איך אנחנו יוצרים עמודה חדשה? אנחנו נגיד טיטניק DF וברובעיים ושם העמודה החדשה. שם העמודה יהיה family. בפמילי אני רוצה אחד, שיהיה את הערך אחד אם יש לו לנושא הזה משפחה, ואפס אם אין לו משפחה. למישהו יש רעיון איך לעשות את זה? גם עם לוק פה, פשוט על שתי העמודות. בואו ננסה. קודם כל, אוקיי, אז יש יותר מדרך אחת, אני זורם איתך. טיטניק DF, נקודה מה? שאלה טובה. יאללה, ניב. בוא נתחיל, נקודה CSP הזה. כן. אני מרגישה שזה לא נכון, יש אינטואיציה. אבל לא משנה. לוק. נקודה לוק. ואם זה... אנחנו רוצים את זה אחד, נכון? לא יודעת, תעזרו לי. אז בוא נעשה ככה. בוא נראה מה קורה אם אני אומר טיטניק DF נקודה סיב ספאוס סיב אחד פלוס טיטניק DF נקודה פרק. בואו נסתכל שנייה על ההד. זה יעבוד. זה לא יעבוד. תראו, נוספה לי עוד עמודה שיש בה 1 ו-0, אם יש רק 1 או 0. כשיש יותר, למשל 1 ועוד 2, קיבלתי 3. אבל זאת התחלה טובה, למה זאת התחלה טובה? אם אני אהיה גדול מ-0, זה אומר שיש לו משפחה. כן, כל מספר שהוא גדול מ-0, זאת אומרת שיש משפחה. אז מה אני ארצה לעשות? להפוך כל מספר שהוא גדול מ-0 ל-1, כן. אז איך נעשה את זה? נקודה פמילי. לא. נקודה פמילי. לוק. נקודה לוק. טיטניק DF, פמילי, גדול שווה 1. או 0 בעצם, גדול מ-0. אוקיי, ועכשיו מה? אם אני אראה... שווה 1. בדיוק, להגיד שאני רוצה לדרוס את הערך, אנחנו עושים שם 1 במקום. אז בואו נראה. הנה, 1, 0, 1, 0, 1, 0. אתה יכול לעשות את הדרופ. אני עדיין אנחנו רואים. 1, 0, 1, 1. גיא, אפשר שאלה? כן. עוד פעם, מה אומר הסיב, איך תוכל לעלות איתה למעלה? אני אגיד לך מבלי לעלות, סיב זה אומר סיבלינג, אח, SP זה אומר ספארס, בן זוג, מספר האחים או בני הזוג. כאילו זה קשור אחד בשני, הנתונים, או ש... זה קשור, לא? כי יש לך מכרים ויש לך... מכרים, סיבלינג זה לא מכרים, זה בני משפחה אחים, ספארס זה בני זוג. מספר האחים ובני הזוג, 3. נגיד לאותו נוסע, יש לו בת זוג איתו, ועוד, או הוא ילד. אז הוא ילד, משפחה שיש לו אבא ואמא, ועוד, ועוד אח. ופארג' זה מספר ה... או 3 אחים. P-A-R-C-H, מספר ההורים, וילדים, אם יש לו, אם זה נוסע, הוא הורה בעצמו, אז יש לו ילדים. אוקיי, תודה.
אחלה, אז הגענו לעמודה אחת שהיא פעמי. מצוין, מה עכשיו צריך לעשות? דרופ. אז בואו נעשה דרופ. למעלה. זה למעלה כבר עשיתי? כן. אז נוריד את הסטיבלינג פאוס. הנה, נפתחה על ה... לחפש את ה... זה כמו לחפש את המתמון, לחפש את הקוד המתאים. קצת כעשיתי בלגן, קפצתי עם הפתרון קודם, בשאלה האחרונה, אבל זה לא משנה. ואתה לא רוצה לשנות הכל, הערכים מספריים? זה אחרי. מה זה? אתה לא רוצה לשנות הכל, הערכים מספריים? גם את הסקס, גם את האמבריקים? זה בדיוק מה שנעשה עכשיו. הקדמת אותי ממש בשנייה. אז רגע, בואו נסתכל על ההדר שם. אז זאת הטבלה אחרי שהעפנו את העמודות, סיבלינג ספארס, והחלפנו אותן בפאנל. עכשיו, בואו רגע אחד, באמת נדבר על איך היינו מחליפים עד כה סטרינגים במספרים. נכון? איך היינו עושים את זה? איך עשינו את זה עד עכשיו? המילון. ריפלייס, נכון? כן, ריפלייס, לקבל מילון, מייל היה אחד, פימייל היה אפס. עכשיו יש לי מייל אחד, נגיד פימייל אפס, אבל יש לי גם צ'יילד, אז מה צ'יילד יהיה? שתיים. איך? שתיים, שלוש, זה משנה. או. או, כמה זה משנה. בטח שזה משנה. תראו, אם אני אומר ככה, אם אני אומר כזה דבר, פימייל זה אפס, מייל. M למייל זה אחד, וצ'יילד זה שתיים. זאת אפשרות ראשונה, נכון? אבל יכולתי גם להגיד ככה, צ'יילד זה אפס, פימייל זה אחד, מייל זה שתיים. יכולתי גם אחרת, יכולתי להגיד פימייל זה אפס, מייל זה אחד, וצ'יילד זה שתיים. עזוב, למה צריך בכלל את העמודה הזאת אם יש לנו אייג'? צריך. מייל, פימייל. אם אני רוצה להוריד עמודות, זה אחר כך. נכון, זה יש לנו קורלציה, לבדוק, אני לא עושה את זה סתם. מבחינה הגיונית, אני עדיין צריך. זה לא אומר אותו דבר. זה אומר הגיל, זה אומר רק אם זכר ונקבה. יכול להיות שגיל של אנשים מבוגרים יעדיפו קודם מאשר אנשים צעירים. אז אם יש איזושהי התאמה בין נקבה לילד, אפשר לתת להם את אותו מספר? הוא זכר ונקבה, לא? לא, אבל הוא אומר שזכר... זה לא לבדוק את זה, זה לא בהחלטה ככה. אז נבדוק, נגיע לזה נבדוק. השאלה היא אחרת. רגע, אל תקפצו קדימה. תענו לי על השאלה הנוכחית. השאלה הנוכחית אומרת כך, האם יש הבדל בין הסידור הזה, פימייל הוא אפס, מייל הוא אחד, צ'יילד הוא 2, לבין כל סידור אחר. צ'יילד הוא 0, פימייל 1, מייל 2, למשל. האם זה משנה לי, ישנה לי את התוצאות? אולי בסכימה זה משנה, אם אתה עושה איכשהו סכימה בהמשך. לא עושה סכימה. המודל לא עושה סכימה. גם זה לא משנה מה המודל, איך המודל עובד. כי לא משנה אם הוא עושה סכימה או לא עושה סכימה. זה משנה להבין שהוא כן מסתכל על הערכים פה. ואם אמרתי שצ'יילד הוא 2, אז נתתי לצ'יילד יותר כוח מאשר כוח, כן? כן, אמר שסיפרת עליי מעונן, גשם וכאלה, שיש משמעות בדיוק למספרים שנתנו. נתתי סדר, נכון, נתתי סדר. 0, 1, 2, זה כבר לא 0 או 1 שזה בינארי, זה 0, 1, 2. כבר זה אומר שפימייל יותר חלש ממייל יותר חלש מצ'יילד. יותר חלש מבחינת העוצמה שאני נותן פה לערכים שלו. ויכולתי גם להגיד אחרת, צ'יילד יותר חלש מפימייל יותר חלש ממייל, אבל זה משפיע לי על התוצאות. זה משפיע לי על התוצאות. ולכן אני אנסה לא לתת סדר בערכים שלא מגיע להם להיות בסדר. ערכים שמגיע להם להיות בסדר זה ערכים כמו דירוג. יש סדר בדירוג, מצוין, יקבל 10, כמו שטוב יקבל 8, ונכשל יקבל 5. אז יש סדר,
נכון? 10 אני אשים במצוין, או אני אשים פה 1, 2, 3. בסדר? אני אתן להם סדר עולה, כי מצוין יותר טוב מאשר נכשל. לכן הוא יבוא אחריו. פה אין יותר טוב, יותר רע. זה קטגוריה, או הקטגוריה הזאת, או הקטגוריה הזאת, או הקטגוריה הזאת. אז איך אני הופך משהו שהוא קטגוריאלי? עכשיו תראו, זה מה שנקרא אורדינלי. הדירוג למשל, יש בו סדר, אז הוא אורדינלי, ומשהו רק שמי הוא נומינלי. כתוב לכם את זה פה. תסתכל על זה פה למטה. רואים? Handling Categorial Features. אז או שהוא נומינלי, שזה כמו משהו שהוא סתם קטגוריה, תפוח, בננה, תפוז וכן הלאה וכן הלאה. אין ביניהם סדר, אני לא יכול לסדר אותם באיזושהי צורה, איזו היררכיה הגיונית לתת להם. לא. כל סדר שאני אבחר יהיה שרירותי, או שיגיד העדפה של מישהו למשל. אבל זה רק מישהו אחד, זה לא העדפה של המודל. לעומת זאת, דירוג הוא משהו אורדינרי, יש לו order, יש לו סדר, excellent, very good, good, not so good, bad. ניתן להם איזה דירוג, 1 עד 5. בסדר? אז כשזה משהו שאין בו סדר, אני לא יכול לתת לו מספרים סתם ככה, אני צריך למצוא שיטה אחרת. משהו שיש בו סדר, אין לי בעיה לתת לו דירוג, 1 עד 5, למשל. עם זה אין בעיה. אז בואו נסתכל שנייה על עמודת הסקס. עמודת הסקס, אמרנו, יש לנו פימייל, מייל וצ'יין. אני ארצה להפוך אותם למה שנקרא one hot encoding, או dummy variables. מה זה dummy variables? לפני שאני אריץ, אתם יודעים מה? אני אראה לכם את הקוד, ואז נבין דרך הקוד מה זה dummy variables. כי במקרה הזה מראה עיניים באמת מסביר בצורה הטובה ביותר. אז אני יוצר איזה טבלה, מיני טבלה. אני אקרא לה sex.df. למה sex.df? כי עמודת הסקס. אני אעבוד על עמודת הסקס, pd נקודה, get dummies, זאת הפונקציה. get dummies מביאה לי את הדמי וריבוס. מה זה דמי וריבוס? עוד רגע. תראו, כל מה שאני צריך לתת, זאת שם העמודה, tanic.df.sex. תראו מה קיבלנו. תגידו, מה הערכים של עמודת הסקס המקורית? מייל, פימייל וצ'יילד, נכון? אז קיבלנו טבלה, הפונקציה הזאת מחזירה לי טבלה, שהשמות של כל אחת מהעמודות זה מייל, פימייל וצ'יילד. עכשיו, בואו נראה מה הנתונים בטבלה. אז הנתונים בטבלה הם כדלקמן. שנייה, אני אעשה מיוט למישהו שנשמע אותו. מלחששה. אז ככה. אם נוסע שה-ID שלו הוא 1, הוא זכר, אז תחת זכר יהיה 1, ותחת פימייל וצ'יילד יהיה 1. לפי ההיגיון הזה, מהו הנוסע, מהו המין של הנוסע מספר 2, תגידו לי אתם. פימייל, איך אתם יודעים? כי יש אחד בפימייל, נכון? אז זה מה שנקרא דמי וריבוס. מה עשיתי עכשיו? בעצם עד עכשיו למדנו שאנחנו רוצים לצמצם טבלה, לצמצם טבלה, לצמצם, לצמצם, לצמצם. עכשיו תראו, מעמודה אחת יצרתי 3 עמודות. בעצם אני הולך לשתול את העמודות האלה חזרה בטבלה. אז משתנה שהוא קטגוריאלי, לא יכול להיות בעמודה יחידה, אלא אם כן הוא נומינלי, אם כן יש לו סדר, ואז אני יכול לתת ערך מספרי בסדר. אבל אם אין סדר, כמו child, female, male, אז מה שאני צריך לעשות, זה כל אחד מה... קטגוריות שבתוך, כל אחד מהערכים שבעמודה המקורית יהפוך להיות עמודה בפני עצמו, ואני פשוט אסמן אחד, זה נקרא one hot encoding, אחד
איפה שהערך מתאים לאותו, לאותה שורה. כלומר, נגיד, נושא מספר 5 הוא מייל. בואו ניקח קצת יותר, ונשאל שאלה כזאת. קודם כל, כולם הבינו את זה, את ה... את ה-one hot encoding, את ה-dummy variables. כולם הבינו גם למה זה פותר לי את העניין של סדר. עכשיו אין לי סדר, יש לי בעצם פיצול של העמודה. אז כאילו, אני כבר לא מדבר על עמודת הסקס, אני מדבר על עמודת ה-child, עמודת ה-female, עמודת ה-male. שאלות לגבי ה-dummy variables יש? אוקיי, עוד רגע נשתול את העמודה, את הטבלה הזאת בתוך הטבלה שלנו המקורית, ונעיף משם את עמודת הסקס שהייתה מקודם. בינתיים, בואו נדבר על שיפורים שאפשר לעשות. אני אשאל אתכם שאלה. בואו נגיד... אני אעשה כזה דבר. בואו נגיד... שחלק מהנתונים האלה עבדו לי. האם אני אוכל להשלים אותם? בואו תנסו לעזור לי להשלים אותם בכל מקרה. כן, לפי הנתונים האחרים. אתה יכול... בואו תעזור לי, שש זה מה? שש, מה צריך להיות פה? אפס? אפס. או אפס? אפס. למה? כי אמור להיות לך אחד בסכימה של השורה. נכון, כי אחד מהם רק יהיה אחד, לא כולם, לא יותר מאחד. אז פה בטוח יש אפס, כי במייל יש אחד כבר. וגם פה, נכון? אבל מה עכשיו בשורה מספר 8? זה בטוח אחד. בטוח כי אחד, כי בכל השאר יש אפס. ופה? אפס ואחד. ופה אחד. תמיד תוכל להשלים כל עוד אתה לא מסתיר שתי שורות. כלומר, אני לא צריך שלושה. רואים אם הצלחנו ב-100% לקלוע בול. כלומר, אני לא צריך באמת להעמיס על ה... על ה... הרי הורדנו את עמודת הסקס, עוד... עדיין לא עשינו את זה, אבל נעשה את זה עוד מעט, הולכים להוריד את עמודת הסקס ולהחליף אותה בשלוש עמודות אחרות. אבל חבל לי לעשות את זה, כי אם אני יודע את פימייל ומייל, אני יודע את הצ'יילד. זה גם תקף לכל אחד אחר, נכון? אם אני יוריד את הפימייל, אני יכול לדעת אם זאת נקבה, אם אני אעיף את, אם אני אשאיר את הצ'ייל ואת המייל, כי מתוך שתיים אני יכול לגזור את השלישי. ולכן מה שאנחנו נעשה, נכניס עוד פרמטר נוסף לפונקציה, לגט דאמיס, שנקרא drop first שווה true. ותראו מה drop first עושה, פשוט מעיף לי את אחת העמודים. מהסיבה הזאת שהיא באמת, היא בסך הכל מידע לא הכרחי. היא נגזרת משתי העמודות האחרות. אז מספיק לי 2 מתוך 3. כמו שמספיק לי 9 מתוך 10, כמו שמספיק לי 199 מתוך 200. תמיד יש עמודה אחת שהיא נגזרת מכל השאר. אז דרופ פרסט זה כאילו משתנה כזה שתמיד יש עמודה ראשונה? נקרא פרמטר, שתמיד נשים אותו טרום. כי אנחנו רוצים להעיף את העמודה הראשונה. שאלה מה קורה שיש לך 2, נלמד כנראה מה זה 2 hot k. מה זה מה? מה קורה שיש לך עוד עמודה אקסטרה? מה זה עוד עמודה אקסטרה? אם היה לך פה, לא יודע, חייזר, אז אתה לא יכול להוריד רק אחד, לא? עוד פעם, שוב, מכל, לא משנה כמה היה לי פה, 40, אני צריך רק 39. אה, נכון. בסדר? אז יאללה, בואו נתרגל קצת, מה שלמדנו. לפני שאני אראה לכם את התרגיל, בואו תגידו לי אתם, האם יש פה עמודות נוספות? על עמודת הסקס הבנו שהיא עמודה של פיצ'רים קטגוריאל. זה בעצם מייל, פימייל או צ'יילד. האם יש לי עוד עמודות שהן כאלה? שאני ארצה להפוך לדאמי וריאבלס? יש לך בעצם, כן, יש לך שלושה ערכים, אתה יכול באותה אנלוגיה לעשות את זה. אז אמברקס
S, C ו-Q. נכון, יש פה שלושה ערכים, סטרינגים, אמברק, ו... את אפשר גם אותה, יש עוד עמודה? P-Class. P-Class, אבל זה מחלקת נושאים. מחלקה ראשונה, שנייה, שלישית. יש סדר או אין סדר? יש סדר. יש סדר? מי ראשון? מחלקה פירסט קלאס. היא יותר... אוקיי. גדולה, טובה. אה, היא יותר גדולה, טובה. אבל זה מה שאת חושבת. זה, האם זה מה שהמודל צריך לדעת? כאילו, ב... האם היא יותר טובה? רגע, באים עכשיו באו עשו, את מכירה את זה שמגיעים ועושים טקס בא איזה מישהו עשיר, והוא קונה את הבניין, ואז הוא מחליט לשנות את השמות. ואז במקום מחלקת, מחלקה 1, 2, 3, הוא קורא למחלקה על שם הילדים שלו, מחלקת דוד, צ'רלי וביטון. הבנתי, סבבה, אז זה לא... אוקיי. אז אין פה איזה... אין חשיבות לסדר. אין חשיבות לסדר. זה לא דירוג כלשהו. בסדר? זה לא משהו שבא לפני משהו אחר. כל סדר שהיה פה זה סדר שאנחנו כאנשים, זה חקוק לנו בתוכנו. אז אנחנו יודעים שמי שנוסע במחלקה ראשונה הוא הרבה יותר שווה מי שנוסע במחלקת עסקים, שיותר שווה מי שנוסע במחלקת איקונומי. אבל להגיד להם 1, 2, 3, זה כבר להכניס סדר. לכן אנחנו נשתמש גם עבור P-Class, נשתמש בדמי ובמקלס. אז יש לנו Embark, יש לנו P-Class ו-Sex. Family, למה אני לא צריך להפוך אותו לדמי ורמבול? אתה כבר 0 או 1. כי 0 או 1, נכון. זה כאילו המטרה שלי זה להגיע לצורה כזאת. זה כאילו כבר הסתדר לבד. אחלה. אז בואו נעשה את זה. יאללה, אז הפונקציה הזאת, get dummies, יודעת להחזיר לי data frame. אז מה שאני אעשה זה ליצור data frame עבור כל אחד במשתנים הדמי variables שניצור, ואחר כך נמזג הכל. אתם רואים, זה שאלה 2 בעצם. שאלה 2 אומר, בוא נמזג הכל לתוך הטיטניק. שאלה 3 אומרת, תעיפו את כל מה שמיודע, כלומר, את הפיצ'רים המקוריים. ושאלה 4 אומר, רק בוא נדפיס את הכל לראות שהכל בסדר. אז אני יוצר איזה Embark DF, שזה ה-Dummy Variables, pd.getDummies, על טיטניק דיאב, נקודה אמברקט. כמובן שאנחנו נגיד שדרופ פרסט. אז עכשיו, אחרי שעשינו את זה עבור האמברקט, אפשר לעשות את זה גם עבור ה-P-Class. גיא, אתה יכול אולי טיפה להגדיל? להגדיל את המסע? כן. בכתב? יותר טוב? תודה. כן, כן, תודה. אז P-Class DF, זה ה-Get Dummy, Titanic DF P-Class, Drop Class. אם אני אעשה ככה, זה עדיין טוב? יש למעלה אופציה ליטה לעשות זום רייטו ל-150% למשל. את רואה, יש לך באופשנס. את יכולה להגדיל את המסך שלך, של מה שאת רואה. רגע, טוב לה, בסדר. לא נורא, אני גם, אני אסתדר ככה. פשוט אני פעמים רוצה שתראו כמה דברים בגרפיל, אז אני רוצה שתדחוס את זה ביחד. טוב, אבל בואו רק נסתכל על הדברים שקיבלנו. P-Class DF, למשל, נראה ככה. 2 ו-3, איפה הלכה מחלקה ראשונה? נעלמה בגלל הדרופ פרסט. אז מחלקה 2, מחלקה 3. Embark DF Q ו-S. עכשיו, אני פחות אוהב את זה.
פחות אוהב את השמות האלה, את ה-Q ו-S, 2 ו-3, קצת מפריע לי, אני רוצה לשנות את השמות האלה, שזה יהיה נגיד אמברט ב-Q ואמברט ב-S. אז איך אפשר לעשות את זה? אני אגש לקולומס, לא? משנה את השם. בדיוק, לקולומס שלו. וכמה יש? שניים כאלה, Q ו-S. אז בואו נגיד עם בר. עם בר מ-Q. פסיק. עם בר מ-S. אותו דבר בוא נעשה עבור הפיקלס. גיא, אחר כך אתה הולך, עושה כביכול מרג'ינג, וזה מכניס לך הכל לטבלה אחת? כן, לא רגע נעשה. אבל כאילו זה לא יוצר לך, אבל טבלה מטורפת, מלא עמודות. מה זה מלא עמודות? כאילו, אז פה אנחנו מתעסקים בשלוש, אבל... שאני ראיתי טבלאות עם מאות אלפי עמודות. זה הרבה מעט. זה מלא. זה מעט. זה מעט. אנחנו בקורס שנקרא ביג דאטה. אוקיי. אבל ככה אתה הולך, סדר, שהוא כאילו עמודה, עמודה, זה כאילו... שזה משהו מאוד סיזיפי. כן. 90% מהזמן שאת תבזבזי, לא, תבזבזי תשקיע, על... בעבודה הזאת, סידור הדאטה, לסדר את הדאטה ולארגן הכל, ואז להריץ את המודל, בסדר, אז הוא רץ כמה ימים, וזהו, אבל על הכמה ימים, נגיד 3-4 ימים שהקוד רץ, בשביל לצאת לך תוצאה סופית, אתה עבדי חודשים. וזה גם יכול לא להיגמר אף פעם, כלומר עוד פעם מגיע דאטה, עוד פעם מסדרים אותו, עוד פעם מוסיפים אותו, מה שכן חשוב זה תמיד לעשות את הדברים כמה שיותר אוטומטית, כמה שיותר בצורה אוטומטית. ופה אני יורד לרזולוציות של מעצבן אותי שכתוב פה Q ו-S. בסדר, אני יכולתי לחיות עם זה גם אם זה היה Q ו-S. או לעשות איזה מוסכמה, תלוי, זה תלוי בדומיין שבו אני עובד. טוב, P-Class, בוא נגיד first. זה אנחנו כבר לא, אין לנו את ה-first, יש לנו רק את ה-second, כי את ה-first דרקנו, ו-third class. רגע, בואו נוסיף את זה קלאס, וכך. זה יהיה ברור שמדובר בטרד קלאס, ונוסף קלאס. טוב. אז עכשיו, למשל, אם אני מדפיס את הפי קלאס, זה תראה את כך. נדבר נקודה קולומס. שווה. אני צריך לדרוס את הקיימים. שכחתי פה שווה. אחלה. תרגיל השני. אמרת לעשות מרג'ים? יאללה, בואו נעשה מרג'ים. יותר שווה אפילו לעשות פה קונקט, לפי דעתי. פשוט ניקח את הטיטניק DF המקורי. נעשה PD נקודה קונקט. שרשור. אני רוצה לשרשר. לשרשר. את העמודות הבאות, את העמודות פה, בתוך, אני אתן בעצם רשימה של טבלאות שאני אשרשר לתוך טבלה אחת. אז חשוב להגיד שכשאני משרשר, אני לא משרשר אותם אחת מתחת לשנייה, אלא אחת לצד השנייה, כעמודות. אז אקסיס שווה אחד. כל מה שנותר לי לעשות זה לתת פה את שמות הטבלאות שאני רוצה לשרשר. אז בהתחלה אני אשרשר... אני אשים את הטיטניק DF, כי אליה אני רוצה לשרשר את כל השאר, היא תהיה הראשונה מצד שמאל, ונסי להצמיד אליה טבלאות, נגיד את האמברט, אני אשים. די, פעם עשינו עם מרג', לא? כן, אפשר גם מרג', פשוט לא יודעת לעשות לי יותר משתיים. כיוון שיש לי פה כמה, אז קונקט יותר הגיוני להשתמש בו. מרג' עושה את המיזוג בין שתי טבלאות, והיא עושה גם ג'וין. אז היא עושה איזה ג'וין, היא עושה חיתוף, אם זה אינר ג'וין, היא עושה השלמות, אם זה אאוטר ג'וין. ופה אתה לא צריך?
זה כמו ב-SQL, join ב-SQL. פה זה בסך הכל להצמיד אחת לשנייה. אני לא מחפש איזה עמודה משותפת, דברים כאלה. אוקיי. טוב, טיטניק DF, אמבק DF, אחרי זה יש לי P-Class DF, ולא לשכוח את Sex DF שעשינו בהתחלה. בואו נראה איך נראית עכשיו הטיטניק DF. אז כל מי שהוא היה דמי, היה פיצ'ר כזה, סקס של נגיד מייל פיצ'ר, מייל, פימייל, צ'ייל, קטגוריות, הפך להיות מייל וצ'ייל, פימייל וצ'ייל. עוד פעם, פימייל ומייל, סליחה. ויש פה 0 ו-1, הפך להיות דמי ורמי. אוקיי, זה עבד עבור האמברק, עבור ה-second class, first class, מייל, פימייל ומייל. זאת אומרת שאני לא צריך את שלושתם. אני לא צריך יותר את הפי-קלאס, את הסקס ואת האמברק. אז אני אעיף אותה. איך אני מעיף אותה? טוב. הייתה למישהי שאלה, שמעתי קול של מישהו ברקע. לא, לא, באתי רק להגיד שעכשיו כבר אתה לא צריך ולמחוק. אוקיי. אז אני לא צריך. נעשה דרופ. אז דרופ מקבל רשימה של העמודות. אז אם, זאת, אם הן עמודות, אז אני אגיד, access שווה 1. ואין פלייס שווה טרום. שמות העמודות, שמות העמודות זה סטרינגים. סטרינג ראשון, אמרנו פי קלאס, ניקח אותו נשים פה. סטרינג שני, סקס, לא צריך. את העמודה הזאת, ואחרונה, אין בעיה. בוא נריץ את הקוד הזה, ותרגיל, שאלה ארבע אומרת, יא, תסתכלו על התוצאה הסופית. תוצאה הסופית, אז יש לנו, תראו, יש לנו את ה-Y שלנו, מה שאנחנו רוצים לנבא, את הטארגט שלנו. יש לנו משתנים שהם משתנים רציפים, הם לא קטגוריאליים, יש בהם ערכים מספריים רציונליים. כמו age, כמו fair, שזה המחיר של הכרטיס שאותו לקוח שילם, אותו נוסע שילם, ויש לי פה את כל הדמי והריבוי שלי. וזאת טבלה שנראית ממש טוב, אפשר להתחיל לעבוד עליה. עד פה, עד שלב הראשון של הדאטה פרפרישן. תראה, אנחנו מורידים כאן עמודות, הורדנו באמברק, נכון? בפימייל מייל הורדנו את הצ'יילד. מה קורה שאנחנו מורידים הרבה עמודות כאלה, אתה כבר יכול לשכוח מה הורדת, או כאילו איך המודל ידע להגיד לך, טוב, זה צ'יילד בטוח, אתה מבין? כאילו... אבל זה לא מה שהמודל מנסה להגיד לך. מודל רוצה להגיד לך האם שרד או לא שרד אותו נוסע. אבל אתה חושב שם, רגע, האם המודל יודע אם זה צ'יילד? כן, הוא יודע. הוא מסתכל על הפימייל והמייל. אם הוא רואה שני אפסים, אז הוא יודע שזה צ'יילד. אבל איך הוא יודע שהיה עוד משתנה שלישי? כן, בדיוק. יש לי שני אפסים. אז מה הוא רושם לך? אבל איך הוא יודע לחבר בין פימייל למייל? הוא יודע, מה זה יודע? זה נוסחה מתמטית שיודעת. גם לא מעניין אותו מה זה השלישי, הוא רק יודע שיש שלישי, כמו שהוא לא, הוא לא מסתכל על זה כאל פימייל ועל מייל, אני יכול פה לתת מספר לכל העמודה. בסדר, הוא לא ידע מה שייך למה, הוא רק יודע שיש אפשרות נוספת. אני הרי מסתכל על כל האפשרויות הקיימות פה. תחשבו על זה כמו על טבלת אמת, מי שמכיר. אחד אומר לי true, אפס אומר לי false. אני יוצר טבלת אמת, ויש לי עוד אפשרות נוספת לכל אפשרות שקיימת לי פה, יש את האפשרות שהיא אפשרות האפס, שהיא האפשרות ההפוכה למה שקיים פה בטבלה. אז כאילו אם במקום לדבר על מתי זה אפס, אני מדבר רק על מתי זה אחד, כי
כי אני לא צריך להגיד למודל מתי זה אפס, הוא פשוט יודע מה אחד. ואז הוא אומר, טוב, משהו לא אחד, הוא אפס. אין לי צורך להגיד לו גם אחד וגם אפס. זה מידע מיותר להגיד גם זה וגם זה. תגיד לי אחד, אני יודע לגזור את השני. המודל לא מסתכל על child class או לא משנה מה, זה נתון. ואני צריך פה לתת לו את הנתונים הנכונים. זה התפקיד שלי, המודל עצמו זה נוסחה מתמטית. והיא כבר עובדת. עוד רגע נגיע אליה ונדבר על איך היא עושה את הדברים. אבל להבין שאם אני מכניס עכשיו גם child לטבלה הזאת, אני מכניס משהו מיותר. אני מכניס משהו שהוא נגזר של משהו שכבר קיים. וזה מיותר מבחינתי, אין צורך למודל, המודל יסתכל על זה והוא לא יגדול, זה לא יוסיף לו שום מידע חדש, זה רק יעט לי את זמן החישוב, ואין בזה טעם. ואני לא אעשה את עבודתי, עבודתי היא להיות חכם, להסיק, לדעת איך הדברים עובדים, ולעבוד בהתאם. אם אני אכניס דברים מיותרים, אז אני סתם אכניס בעבודה ללא צורך. טוב. EDA, EDA קצת להוציא גרפים, לדבר על הדאטה שלי, יש פה כמה נתונים שצריך לעצור בהם ולדבר עליהם כדי שנוכל באמת להתקדם לתוך המודל שהוא Logistic Regression. אז ככה, אני ארצה להסתכל על מה שנקרא מודל האפס. מה זה מודל האפס? זה המודל שכרגע בוא נגיד כזה דבר. אם אני אומר לכם שיש לי קופסה, נצייר קופסה. אני עושה את זה הכי פשוט שאפשר. ובקופסה הזאת יש כדורים. ויש כדורים, בוא ניקח כזה. יש כדורים אדומים. חמישה כדורים אדומים, ויש חמישה כדורים ירוקים. ואני ארצה שאתם תגידו לי כזה דבר. המטרה שלי היא לנבא איזה כדור יוצא, כדור אדום או כדור ירוק. עכשיו אני סתם מכניס את היד לקופסה, כן, בלי להסתכל על מה אני מוציא, ואני מוציא כדור כלשהו. מה הסיכוי שזה כדור ירוק? חצי. וזה מודל האפס. למה? כי הוא מסתכל על, נגיד והמודל שלי מנסה לנבא, לנבא שאותו, שבהינתן, לא משנה, נתונים לגבי הכדורים, מה הסיכוי שהכדור הוא כדור ירוק? אבל מודל האפס אומר, לא ניתן לך שום דבר, שום מידע. בעצם אתה מסתכל על כמות הירוקים וכמות האדומים, ואז אתה יודע מה הסיכוי לקבל ירוק ומה הסיכוי לקבל אדום. אם המספר הכדורים הירוקים, עכשיו יש לי 5 ו-5, הייתי אומר שיש לי, בוא נעשה משהו קל לחישוב, נגיד 8 ירוקים ו-4 אדומים, אז מה הסיכוי שלי עכשיו? או מה אני שולף, מכניס יד פנימה, מוציא כדור, מה הסיכוי שהוא ירוק? 8 מתוך 12, שזה 2/3, נכון? כולם איתי? כן. אז כלומר, המבנה של הטבלה, מבחינת, שימו לב, נעיף את כל מה שציירתי פה, המבנה של הטבלה, או המספר השורות שבהם הנוסע שרד, או נוסע לא שרד, כרגע קיים, הוא איזה נקודת התחלה שיש לי. אם אני כותב קוד שהוא כזה, בוא נסתכל על הסביבה,
אני אעשה איזה EDA, איזה תחקיר. אני רוצה לדעת כמה שרדו וכמה לא שרדו. הטיטניק DF, נקודה survive, נקודה value counts. תראו מה נותן לי. נותן לי, שנייה, אני גם אפיס את זה. נותן לי שלא שרדו 549 ושרדו 342. אז זה בערך, בוא נגיד, 300 מתוך 800 ו-500 מתוך 800, בערך שליש ושני שליש. כלומר, שליש שרדו, שליש לא שרדו. אם אני רוצה עכשיו, במודל האפס שלי, בלי להתייחס לנתונים לגבי אותו נוסע, אם הוא זכר מנקבה, אם הוא ילד, אם הוא מבוגר, אם הוא צעיר, אם הוא עלה מ... יש לו משפחה, אין לו משפחה, אם הוא משילם ככה או ככה, זה לא שום נתון, אני רק מסתכל על על העמודה הזאת, על הסרווייב. מה הסיכוי שאותו נוסע שרד? שאני הולך סתם, לוקח מישהו מפה מהטבלה, שולף אותו, מה הסיכוי שהוא שרד? בערך שליש. מה הסיכוי שכשאני שולף מישהו הוא לא שרד? שני שליש. בואו נשים את זה בתוך איזה גרף ככה מסודר. בשביל זה אני צריך עוד איזשהו נתון, שאני מחלץ אותו, שנקרא percentage. אני רוצה לדעת, percentage. אני רוצה לדעת כמה באחוזים כל אחד מהאפשרויות מהווה מכל השאר. כלומר, כמה אחוז שרד, כמה אחוז לא שרד בכל הנושאים בטבלה. אז תראו איך עושים את זה. אני אשתמש ברשימה. אז הרשימה תהיה איזשהו נתון שאני מעביר לה, אתם רואים? אני מעביר לגרף. והרשימה הזאת תהיה ככה, אני אעבור על כל, נעשה רשימה כמובן list comprehension, תראו, מה זה x for x in survive? רק שתבינו איך אנחנו מגיעים, קצת חזרה list comprehension, אז תראו, אם אני אומר X מתוך ה-survive, אז זה פעם ראשונה 549, פעם שנייה 342, זה הערכים. עכשיו, אני רוצה שזה לא יהיה ערכים מספרים, אלא זה יהיה אחוז. אז איך אני הופך אותה, את ה-X הזה לאחוז? אני אומר, בוא נחלק את ה-X הזה ב-survive, נקודה סם, בסכום של שניהם. עכשיו תראו מה קיבלתי, 0.616168388, טוב, זה יותר מדי מספרים בשביל האחוז, קודם כל האחוז זה כפול 100, כי אני רוצה באחוזים, אני לא רוצה בשבר, ועדיין אני רוצה גם רמה של דיוק מסוימת, אז בואו נעשה ראונד, אני אעשה ראונד לשתי ספרות, אז עכשיו קיבלתי 61.62 אחוז, 38.38 אחוז. אני ארצה אפילו לעשות יותר מזה, אני רוצה להוסיף פה עוד איזה אחוז, כי אני רוצה להדפיס את זה אחר כך בגרף. אז ככה. אבל זה לא יעבוד לי. למה זה לא יעבוד? כי אני לא יכול לשרשר מספר לסטרינג. אז אני צריך לעבוד... אני צריך קודם כל לקחת את כל מה שכתבתי פה ולהפוך אותו לסטרינג. אז זה str. str זה לעשות casting, להפוך את מה שכתבתי פה ממחרוז, ממספר למחרוזת, ואז אני יכול לשרשר אליה גם את האחוז הזה. ותראו מה קיבלנו, 61.62 אחוז, 68.38 אחוז. מצוין, נכניס את זה לגרף, טקסט שווה פרסנטג', מה טעיתי פה? רשמתי פרסנטג'.
אוקיי? אני חושב זה יהיה בסדר. יופי. זה נתון שאתם חייבים להתחיל ממנו. הוא אומר לנו מה מצב הניבוי, או מה האפשרויות הניבוי, מה הסיכוי לנבא שאותו נוסע שרד, בהתחשב בכלום. בהתחשב במבנה הטבלה בלבד, או בכמות הנוסעים ששרדו בטבלה. אז זאת נקודת ההתחלה שלכם. אתם בערך 40% ב-40% הצלחה מנבאים שאותו נוסע הוא שרד. ואם הייתם רוצים לנבא האם הנוסע טבע, לא שרד, אז אתם בדיוק של 61.62%. זאת נקודת ההתחלה. כמובן שאתם תרצו שהדברים יהיו, עוד רגע נראה איך אנחנו באמת מנתחים איכות של מודל, האמת שנספיק את זה רק בשבוע הבא, וזה בסדר. אבל אנחנו צריכים בכל זאת להגיד מה האיכות של מה האיכות הניבוי של המודל שלנו. ואם אני רוצה לנבא survive, שהנוסע הוא שרד, אני רוצה להיות יותר טוב מ-40%, מ-38.38. כי אם אני בלי כלום, בלי שום נתונים מצליח סתם להוציא אחד מהנוסעים מהטבלה ו-40% שהוא שרד, זה נקודת ההתחלה שלי. אני רוצה הרבה יותר טוב מזה, אני רוצה להגיע לאחוזים גבוהים. יש לי שאלה. כן. אבל המטרה שלנו זה להבין מה משפיע על זה שהוא שרד או לא שרד, לא? כאילו, פחות מעניין אותי לדעת כמה שרדו או לא שרדו, אלא מה משפיע על זה שהוא שרד או לא שרד. לא, תראי, כרגע שום דבר לא משפיע. נכון. עכשיו אני אתחיל להוסיף דברים. עכשיו אני מגיע לשלב הזה של בואו נתחשב בפיצ'רים, ונראה אם אני מצליח להגיע לאחוזים יותר טובים מ-38%. אוקיי. וזאת נקודה ראשונה. אני ארצה תמיד, דרך אגב, שיהיה לי פה 50-50. בגלל זה אנחנו גם בודקים את זה. כשמדובר בדאטה סטים גדולים, אז אני ארצה שיהיה לי בערך 50-50 מהמקרים. יש שיעור שאנחנו לא נלמד אותו בקורס הזה, אבל שהוא אומר איך מגיעים ל... אפילו אם יש לי דאטה סט שהוא לא מאוזן, 50, לא 50-50, ואני לא רוצה לזרוק, כי יכולתי פשוט לזרוק את ה... זה רבע מפה, כן? זה שליש מפה, אז הייתי מגיע לכמות שווה, אבל מבלי לזרוק, אני רוצה איכשהו לעשות מניפולציות על הצד הנמוך יותר, ולהגביר אותו כדי להגיע ל-50-50. אבל זה כבר נושא מחוץ לתחום של הקורס הזה, אנחנו כרגע רק מסתכלים על נקודת ההתחלה, להבין מה זה אומר. וזה מספיק טוב לנו, זה אומר שאנחנו כרגע במודל האפס, עם יכולות ניבוא שהן רנדומליות, ככה, באופן, בגלל המבנה של הטבלה, בקירוב ל-40%, לצדוק, להגיד, הצלחתי לנבא אחד. טוב. עוד קצת EDA, אז את זה אני רק יריץ. תראו, זה דברים שצריך לעשות, נגיד אני רוצה לראות מה הגילאים שבהם הנושאים שלהם, שלי נמצאים, אז אני רואה שרוב הנושאים מבני 20, קצת פחות מ-20 עד 40, נגיד, משפחות, מבחינת המשפחות, רוב הנושאים הם עם משפחות, ובוא נגיד מתוך 530 מול 350, אז בערך בוא נגיד שני שלישי, לא יודע, משהו כמו 5 מיניות, 3 מיניות, משהו כזה. זאת החלוקה. עוד EDA, קצת חזרה על פיבוט טייבל. אז יש לי בעצם מטרה. מטרה היא להגיע לטבלה כזו. אני אראה לכם, בטבלה סופית. אני פשוט מביא אותה מהפתרון. אז תראו, זאת הטבלה הסופית. אני רוצה שיהיה לי בצד אחד את האינדקס, והאינדקס יהיה לי האם אותו נוסע הוא שרד או לא שרד, אז זה האינדקס שלי, כן.
ועכשיו תראו מה יש לי פה. חלוקה לפי קלאסים. אז זה האינדקס, והעמודות הן יהיו עמודה ראשונה, שנייה, שלישית, מחלקה שנייה, שלישית וראשונה, וגם יהיה לי איזה טוטל בסוף. זאת טבלה שאני רוצה להגיע אליה, ואז אני רוצה להוציא ממנה גרף. זה בהמשך. אז פיבוט טייבל יכול לסייע לי פה מאוד. איך הוא יעזור לי? אם נשתמש בפיבוט טייבל, אנחנו צריכים לתת לו את הנתונים האלה. טיטניק דיאל, נקודה. פיבוט טייבל. אני צריך לקבוע קודם כל מה האינדקס. אז האינדקס זה הסרווייב. תראו, ברגע שעשיתי את זה, קיבלתי כזה דבר. קיבלתי survive 0 ו-1, כי זה האינדקס שלי, אבל את כל העמודות, אתם רואים? כל העמודות. וגם מה שקיבלתי זה שהכל נמצא בממוצע. אז אני לא רוצה ממוצעים, אני רוצה את הסכום של כל אלה ששרדו. ב-age, כל הסכום של כל אלה ששרדו ב-embark וכן הלאה וכן. אז כן, לא ב-age, כי את age אני לא צריך. אז קודם כל בואו נעשה פילטר על מה שאני צריך בלבד. פילטר על מה שאני צריך בלבד, אני ביקשתי רק את רק את הקלאסים, את ה-second class וה-third class, זה מה שנמצא פה. אז בואו נביא second class. נשים פה. פסיק. First, third class. אוקיי, אז עכשיו קיבלנו איזושהי חיתוך של הטבלה, ואמרנו זה ממוצעים. זה הממוצע של ה-second class, והממוצע של הנושאים ב-third class. יחד עם זאת, זה לא מה שמעניין אותי, מה שמעניין אותי זה סכום, או מספר הנושאים, אבל כיוון שזה בינארי, 0 ו-1, אז 0 ועוד 1 תמיד ייתן לי 1, כלומר יהיה לי כל הנושאים שמופיעים, שהם שרדו ב-second class, אני אסכום אותם, כאשר הם שרדו, ואני אסכום גם את אלה שלא שרדו, ואני אסכום גם את אלה ששרדו. אז איך אני עושה את זה? אני משנה את ה-Ag function, את ה-Aggregation function, הפונקציה שמתבצעת לי על כל הטבלה, על כל אחד מהעמודות, היא תהיה פונקציית סם. היא לא תהיה מין. מין זה מה שיש לי בממוצע, מה שיש לי באופן, הממוצע שמתבצע לי באופן דיפולטיבי. פה מתבצע לי עכשיו מה שאני אגיד. מה שאני אגיד זה סם. אם הייתי שם, נגיד, count, אז תראו מה הייתי מקבל, הייתי מקבל את מספר השורות. בסדר? אני לא רוצה את מספר השורות שיש בהם 0 ב-second class, מספר השורות שיש בהם 1 ב-second class. זה לא מה שמעניין אותי, אני רוצה כמה שרדו, כמה לא שרדו ב-second class וכמה שרדו ב-second class. זה הסם. ספור את האחד עם רק. אחלה. עכשיו בוא נראה. חסר לי ה-first class. איך אני יכול להשלים שיהיה לי בכל זאת את הכל ביחד? בוא נגיד ככה, חסר לי הטוטל. מה זה הטוטל? זה העמודה שאני אוסיף בסוף, והיא תגיד כמה לא שרדו, כמה שרדו. איך אני אומר כמה לא שרדו, כמה שרדו? זה ה-value count, אבל על survive. נכון.
ועכשיו אתה הולך לעשות זה, פחות זה, פחות זה, אז לא עדיף להשאיר את העמודה הזאת? איזו עמודה להשאיר? את ה-first class, במה שיצרת מקודם. מההתחלה? אבל אני לא מערבב פה, זה חיתוך. אני לא אהרוס את הטבלה שהכנתי בראש למודד. אבל זה כאילו אותו ערכים אתה צריך. תראה כמה את מתעצלת, אז תתחיל לעשות עבודה, תתקני את מה שעשית קודם, בשביל לכתוב איזה שורה אחת מסכנה. value class, value count. פחות מה? classes, second class. לא מזהה לי אותו משום מה, זה קצת מחשיד. חסר נראה לי סוגריים אחרי ה-value count. תודה. אבל אם משהו לא עובד, זה באמת זה מחשיד. אני כבר אמרתי, טוב, נריץ ונראה מה השקיעה שיש לי. נקודה third class. זה לא זיהה, אבל אפשר לכל בסדר. אתה לא צריך לעשות את ה-value count? לא, מה קורה? כי ה-value count זה הטוטל, כמה לא שרדו, כמה שרדו. תראי, אם אני סוכם עכשיו 97 ועוד 372 ועוד 80, הוא מקבל 549. עכשיו, זה קצת בלגן, נכון? איך שהיא מסודרת, הטבלה הזאת. אני רוצה אותה מסודרת. מה שראשון זה יהיה first class, אחרי זה second class, אחרי זה third class ואחרי זה total. אז איך נעשה את זה? נעשה חיתוך, נגיד first class, בואו ניקח את זה ככה, first class, פסיק, second class, פסיק, third class, פסיק, total. אז זה יהיה classes החדש. classes. בסדר, רק לסדר שיראה ככה יותר נחמד מול בעיניים. first, second, third, ואז אפשר באמת לראות שאנחנו מגיעים לסכום. גיא, יש לי שאלה, אפשר? שנייה, אני אפשר את התוצר הסופי, אז התוצר הסופי זה הגרף הזה, אז הגרף הזה נקרא בר, בר צ'ארט, ואני רוצה אותו סטאק. מה זה אומר סטאק? מוערם אחד על השני. אז יש לי את כל מי ששרד ממחלקה ראשונה, שנייה ושלישית. אז אני רואה, סליחה, כל מי שלא שרד, מחלקה ראשונה, שנייה ושלישית, אז אני רואה הרבה לא שרדו ממחלקה השלישית, אבל יש הרבה נושאים ממחלקה השלישית. לעומת זאת, אם אני מסתכל על החלוקה בתוך אלה ששרדו, אז מחלקה ראשונה שרדו 136, לעומת מחלקה שלישית שרדו 119. אז אני רואה שיש פה עדפה למחלקה ראשונה. כן, שאלה. value counts, מה עושה שוב? זה אם לצורך העניין היה לך במקום אחד, בחלק מהעמודות היה לך שתיים, אז הוא סוכם לך כמה היה לך שתיים, נגיד מ-0 אחד. כמה יש מכל אחד מה-value? אוקיי, במקרה שלנו 0 אחד זה פשוט, סבבה. יש לי רק 0 ו-1, אז כמה 0ים יש וכמה 1 יש. תודה. יאללה, קורלציה. איך אנחנו מבחינת זמנים? עוד 10 דקות, יופי. אז טבלת קורלציה למה אני צריך? זוכרים? מה עושים עם טבלת קורלציה?
לדעת איזה פיצ'רים נעיף, מה לא משפיע לי עליו. נכון, כל מה שהוא מה גדול שווה ל... 0.785, בערך מוחלט, כלומר פלוס מינוס. בטבלה הזאת כבר אני אומר לכם שאין כזה דבר. נחסוך זמן, לחפש, אני לא תמצאו. בדקתי מספיק פעמים, אין. יאללה, בואו נתקדם כמה שנספיק. יש לנו עוד 10 דקות, אנחנו הגענו סוף סוף למודל. אז עד כה עשינו מין איזושהי, לימדתי אתכם את הדמי וריאבלס, שזה חדש, אבל כל השאר עשינו קצת חזרה, ככה לרפרש את הזיכרון. כל פעם אני אנסה להפעיל פונקציות אחרות, כדי שאנחנו תמיד נהיה ככה בעניינים. אז value count, צריך לזכור איך עובד, איך עובד כל הדרופים, איך עובד כל ה... איך אני שם דבר, איך אני עושה חיתוכים, ושם אותם בתוך גרפים ודברים כאלה, תמיד טוב לראות את זה, תמיד טוב להיזכר. מודל שהוא מודל logistic regression, אז לפני שאני מריץ את הקוד, אני רוצה להסביר לכם, עכשיו שגלעד פה, הוא יגיע לזה באופן יותר עמוק, איך הנוסחה ואיך עושים את כל ההחלטות שהמודל עושה מבחינה תיאורטית. אני אראה לכם את ה-high level, זה יעזור לכם שגלעד יתחיל לדבר על המתמטיקה מאחורי הדברים. אני אדבר איתכם על משהו שהוא מאוד פשוט. אם יש לי איזשהו מודל, מודל הוא מודל קלסיפיקציה, הוא logistic regression, זה שם המודל שאנחנו עושים. שימו לב, אמנם רשום logistic regression, זה אמור להזכיר לכם linear regression, אבל את הלינייר החלפנו בלוגיסטיק. מה זה אומר לוגיסטיק? ערכים לוגיים, כן, לא, בסדר, שחור, לבן, כתום, משהו שהוא קלסיפיקציה. אז תראו, אני אקח שני צבעים, אקח צבע אדום, ואני אראה לכם איך הדאטה שלנו נראה. אז אני יכול לצייר רק בדו-ממד משהו ברור, אז אני מצייר בדו-ממד, בסדר? אבל הנה הדאטה שלנו, דאטה אדום, נראה כך. ויש עוד דאטה, דאטה כחול, ותראו איך הוא נראה. נגיד ככה. עכשיו הוא לפעמים קצת פלש לפה. המודל שהוא מודל logistic regression, מה יודע לעשות? הוא יודע למצוא, תראו מה הוא עושה, הוא חכם מאוד, הוא יודע למצוא הפרדה, הוא יודע לבוא ולהגיד, אני מוצא את הקו הטוב ביותר כדי שיפריד לי בין הכחולים לאדומים. או במילים אחרות, אני מוצא את הקו שהוא מפריד לי בין ה-0 ל-1, בין שרד או לא שרד. עכשיו יש פספוסים, הוא לא יכול לעבור על הכל, אם נגיד הכחול הזה, אתם רואים, הוא בתוך האדום, הוא לא עשה כזה דבר. אם היה עושה כזה דבר, אז אם הייתי אחרי זה שואל על משהו שנמצא פה, בדיוק בחלק הרקע, אז הוא היה אומר לי, מה הוא אומר לי? כחול. אבל זה לא כחול, זה חלק מהאדום, או נקודה שנמצאת ממש ליד הכחול הזה. אז הוא אומר, אוקיי, אני יודע שאני אפספס, אבל מה שאני אפספס הוא מינימלי. אני אפספס כמה שפחות, כי את הרוב אני אתפוס. אוקיי? אז זה מה שלוגיסטיק רגרשן עושה, מוצא איזה הפרדה. ועכשיו, אם אני אומר לכם, נתון חדש מגיע, נתון כתום, תגידו לי מה הוא. אם הוא נוחת פה, לפי הערכים שלו, כן? יש לו X ויש לו Y. לפי הערכים שלו, איפה הוא צריך, איפה הוא יהיה? הוא יהיה חלק מהאדומים או חלק מהכחולים? ברור שהוא חלק מהאדומים, ולכן המודל יגיד שהוא אדום. גם הוא אדום, כי הוא בחלק האדום. לעומת זאת, אם אני אכניס איזה X פה, אז אתם תדעו, או המודל יגיד לכם כחול, כי איפה ששמתי עכשיו את הכוכב הזה, את הנתון החדש, איפה שאני שואל, זה באזור הכחול. ואז המודל יגיד, כחול. אוקיי, אז זה logistic regression. יודע להפריד לי מפה לפה.
איך הוא עושה את זה, איך הוא מוצר את הקו הזה וזה, אני אשאיר לגילד. יאללה. בואו נסתכל על הקוד אצלנו. ננסה לפחות להגיע ל... כמה שיותר, בואו נראה כמה שיותר. תראו, מבחינת סקיילינג, אם אני מסתכל על הטבלה, בוא נתפוס את הטבלה, אם אני אעביר, אני אעביר אותה לפה בעצם, אני אקום לך לחפש אותה. טיטניק דייב נקודה הד. תראו, אם אני מסתכל על הטבלה, האם יש משמעות לסקיילינג באזור הזה, באזור של 0 ו-1, של הדמי וריבלס? לא. אין פה שום משמעות. מה זה לנרמל משהו שהוא כבר, הוא כבר 0 ו-1, כאילו מה אני אעשה את המערכים יותר קטנים מאלה? זה כבר טוב לי מספיק, אני לא רוצה לגעת בזה, אני לא רוצה להרוס. את מה אני כן לנרמל? רק את שתי העמודות. רק את העמודות שצפות נרמול. אבל אמרת שכשזה מספרים קטנים, אז לאו דווקא אנחנו נרמל, שזה מספרים כאילו דומים. מבחינתי, אני עובד על המודל הכללי. בסדר? פה כרגע באופן ספציפי, זו טבלה קטנה יחסית, אפשר להגיד את צודקת, שהמספרים הם גם בסדר גודל, יחסית אותו דבר, אז אפשר היה לוותר על זה. עדיין המודל שלי לא היה קורס. יחד עם זאת, אם אתם תתקלו, נגיד, במטלת הבית, בנתונים אחרים. אז תבינו את הרעיון. הרעיון אומר, אתם מנרמלים את כל מה שהוא סדרתי, כן? הוא רציף, ואת כל מה שהוא דמי וריאבל, אתם לא נוגעים. אז איך אנחנו מנרמלים רק משהו סדרתי? סקיילר נקודה פיט טרנספורם, רק על פר ורק על אינג. אתם רואים? רק על פר ועל אינג. אני כאילו עושה חיתוך של הטבלה. ויוצר מין טבלה שהיא רק שתי העמודות האלה. אני אחליף את העמודות האלה בעמודות המקוריות. תמיד אם אני רוצה להחזיר חזרה אני יכול. בסדר? אבל החלפתי. ויצרתי טבלה חדשה שנקראת scale df ועכשיו יש לי fair scale, age scale וכל השאר הם ערכים שהם מקודדים לפי 0 ו-1 וזה כל בסדר. אחלה. עכשיו שיש לי טבלה כזאת אני יכול לחלק אותה ל-x ו-y להגיד מהו ה-x ומהו ה-y. אז כמובן שה-x הוא הכל חוץ מה-survival, נכון? כי הסובייב זה ה-Y. ופשוט מעבירים פשוט את הקוד הזה. אומרים בואו ניקח הכל חוץ מהסובייב, שזה ה-X, וה-Y זה הסובייב. יש לנו טריין וטסט. חלוקה לטריין וטסט, על ידי הפונקציה טריין טסט ספליט, ראינו אותה לא מעט פעמים. X, Y כאינפוט, אנחנו מקבלים חזרה train וטסט עבור ה-X, train וטסט עבור ה-Y. כשרואים מה קיבלנו, אז קיבלנו מין טבלה. כשהערכים בה הם נבחרו רנדומלית. כן? עשינו הגרלה, נעשתה הגרלה, ובחרו לנו שורות מתוך הטבלה המקורית, 30% עבור הטסט, 70% עבור הטרין. כאילו זה המשין לרנינג אנחנו עושים, נכון בעצם? כן, מתחילים, זהו, מתחילים את המודל. פה המשין לרנינג נכנס לידי ביטוי. אז המודל שלנו מודל לוג'יסטיק רגרשן. מודל לוג'יסטיק רגרשן, מייבאים אותו. תראו, הקוד הוא מאוד פשוט. אם הייתי צריך ללמד אתכם רק את החלק הזה, ולא עושה חזרה על הכל, ולא דמי וריאבלס, היינו מסיימים תוך רבע שעה. אבל חשוב לחזור על הכל, חשוב לי שתלמדו דברים כמו שצריך, חשוב לי להכניס לכם קצת ערך מוסף לכל דבר. לוג'יסטיק מודל, זה מה שאנחנו צריכים, לוג מודל שווה לוג'יסטיק רגרשן, אנחנו יוצרים אובייקט שיודע לעשות לוג'יסטיק רגרשן, אנחנו עושים פיטינג,
פיטינג זה אומר, נכון, הגרף שציירתי, הקו המפריד הזה, הקו השחור על הגרף, מתקבל לאחר פעולת הפיט. עכשיו, יש לנו רק עוד דקה, יש לנו רק עוד דקה, אז אני אעצור פה, כי אני לא אספיק את זה בדקה. אז אנחנו נזכור שאנחנו התחלנו ממש בלייצר את המודל בשביל השבוע הבא. בוא נעצור. תראו, אנחנו ממש לקראת הסוף. יש לנו עוד ממש עוד תרגיל אחד, וזהו, אז זו נקודה טובה לעצירה. מה אנחנו נעשה בשבוע הבא? נסיים להריץ את המודל, ואחרי שבנינו את המודל, אנחנו כבר נוכל לנבא. אנחנו נוכל להגיד, אוקיי, תן לי את ה-X'ים, תן לי את ה-X'ים, ואני אגיד לך אם הנושא שרד או לא שרד, כל אחד מהנושאים. עכשיו, אחרי שאנחנו יודעים את זה, אנחנו נענה על שאלות, כמו איך המודל שלנו בעצם ביצע, אם הוא הצליח לקלוע באחוזים טובים, לא באחוזים טובים, יותר טוב ממודל האפס שהיה לנו בהתחלה, יותר גרוע. על זה נענה, אז נעשה איזה תרגיל שהוא חוזר על הדברים שכבר עשינו, בשביל, כהכנה להמשך. ההמשך זה תהיה מחברת מספר 10, שגם כבר אליה נגיע בשבוע הבא. אולי לא נסיים אותה בשבוע הבא, אבל לפחות נתחיל. נגיע, אני מאמין, עד החצי, כי היא מחברת יחסית ארוכה. ויש בה את כל השלב של פיצ'ר סלקשן. איך אני בעצם, נכון, אני פה אמרתי לכם בהתחלה, אם אנחנו חוזרים אחורה, אמרתי לכם, כל הקוד הזה, קבלו אותו כמו שהוא, אז איך אני עושה פיצ'ר סלקשן בצורה מקצועית מאוד? על זה נראה בשבוע הבא, דרך מבחנים סטטיסטיים, דברים כאלה. בסדר? אז את זה תראו בשבוע הבא. שיעורי בית יש? יש כבר, כן. שיעורי בית נמצאים באתר, נתתי כבר מראש 3 שבועות, בוא נראה מה אתם יכולים להתחיל לעשות, מה שעשינו עד עכשיו. כמה זמן נתתי? אני אשנה את זה, כן? זו פה 8 ימים, לא ללחץ, הכל טוב. חשבתי שסיימתי את זה לשלושה שבועות, עוד לא עשיתי את זה, אני אעשה. אז יש פה דאטה סט שהוא מנבא מחלות לב בנתונים, באיזשהו בית חולים. אלה הנתונים, בסדר, הכל טוב, זה אתם יכולים לעשות, זה אתם יכולים לעשות, את זה אתם יכולים לעשות. יש פה רמז במה להשתמש. אם אתם רוצים, תראו, אתם לא חייבים להגיע לכל מה שאתם רואים מבחינת צורה, לא אכפת לי איזה ספרייה אתם משתמשים. גם כתבתי לכם פה, אני השתמשתי בקוד הזה, שזה matplotlib, זה ספרייה מסוימת, אבל אם בא לכם להשתמש בספרייה אחרת ואתם מוצאים איזה דוגמה שאתם יכולים להתבסס עליה או מתבססים בדוגמאות שראיתם בעבר, תעשו את זה, אז בזבזו על זה יותר מדי זמן, לי זה לא משנה שזה יהיה 1-1, אכפת לי שהנתונים יהיו 1-1, את זה אתם יכולים גם לעשות, זה מודל האפס, את זה גם, אבל תראו, אתם תראו נגיד, את זה תראו כבר בשבוע הבא דוגמה של ממש איך מוציאים את הגרף הזה. אם אתם רוצים ללכת ולחקור בעצמכם, אתם יכולים, אתם רוצים להסתכל בדוגמאות שכבר נמצאות בתיקיית הפתרונות, זה כבר נמצא גם שם. גם את זה אתם יכולים לעשות, 8 גם, 9 גם, 10 גם. זהו. עד 10 שאלות מתוך 20 ומשהו, בערך חצי. סגור? כן, תודה רבה. טוב חברים, בכיף, שיהיה לכם אחלה סופש. תודה רבה. יאללה.